ערב טוב חברים ממכון צמח דוד, היום ליל י"ג באלול תשפ"ב. אנחנו מתבשרים לפני כמה שעות על פטירתה של המלכה אליזבת. הדברים האלה מאוד חשובים, דיברנו, אני אקבץ כמה דברים. את כל הדברים הטכניים תראו בעיתונים, בחדשות, אבל פה כמה דברים יהודיים בקצרצרה. המלכות בישראל שגם הולכת, שהולכת וצומחת, קיבלנו אותה ממלכות בריטניה, מהקדוש ברוך הוא כמובן, אבל בעולם המעשה 30 שנה היו פה הבריטים. הרב קוק כתב בריטים בטף, זה לא סתם. 30 שנה המלכות נקנית ב30 דברים, כן, כמו שכתוב שם. עכשיו, דרך אגב, יש גם ארץ הברית ביחזקאל פרק למד פסוק ה', ארץ הברית, זה סוג של, אפשר לרמוז גם לארצות הברית. על כל פנים, זה חזר לידיים שלנו, הבריטים הפילו את הטורקים, ואנחנו הפלנו את הבריטים, וזה חוזר אלינו בגדול. אבל בואו כמה דברים יהודיים, אמיתיים, קצרים. ככה, סתם, החודש הזה, שבוע הבא, יהיה י"ז באלול, בספרי המקובלים מופיע, שזה מה שנקרא, מקרה המלכים בקבלה, שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן, י"ז אלול, י"ח, י"ט, כ', כ"א, כ"ב, כ"ג, כ"ד, ואז נברא העולם, התיקון. יש פה רמזים עבים על נפילתה של מלכה, שימו לב, המלכה, 70 שנה היא מלכה, נפטרה בגיל 96 כגימטריה של המילה מלכה, תעשו מ-ל-ל 70, כ 90, ה' 95, ועם הכולל אנחנו ב-96. אני לא בא לחפש הוקוס פוקוסים. אני אומר, הדברים נמצאים כבר בתורה שלנו, אנחנו צריכים רק לפקוח את העיניים. עכשיו, המילה אליזבת, סתם ככה, מי שיודע, זה בעברית. בכלל, מתחילה באלי. אליזבת זה אלי שבע, כידוע. כן? כמו שאיזבל, איזבל, ועוד הרבה כאלה. כן, אלישבע, יש לנו במלכות, מלכות בישראל היו בת שבע, גם יהושבע דאגה שהמלך יואש ימלוך, ועוד כמה עניינים שקשורים לשבע. עכשיו, כן, כמו שאמרתי, הרב קוק היה כותב בריטים בטף, וארצות הברית והבריטים, המלכות, היא כרגע אצלם גוססת ועוברת אלינו, לא ברור, זה קצת תקופת המשמש עכשיו. הם או אנחנו הם, זה יורד כל דקה שמדברים, ועובר המחזיר שכינתו לציון. תסתכלו ככה, רק אספתי לי ממש נקודות זה. גם סוף השנה של אדר לקראת ניסן, שזה צאת המלכים, המלכים נמלכים לפי ניסן, שם סופרים להם, אז גם שם בכף ג' אדר יש ספירה לאחור כזאת של הקמת המשכן, החרבתו, הקמה, החרבה, כף ג', כף ד', כף ה', כף ו' באדר, ואז א' ניסן הוא קם ולא נוחרב. זה סוג של מיטת המלכים שם. שם דרך אגב כף ג' אדר א' התחילה המלחמה באוקראינה עם פוטין. עכשיו פה, לקראת י"ז באלול, היום זה ליל י"ג אלול, מה שאני יודע זה פטירת הבן איש חי, מן מלכי רבנן, בסדר. אבל יש כאן כמה רמזים שמתחילים להיות, בלי להכין יותר מדי, לא הכנתי פה שום דבר. אני מתבונן איתכם ביחד, תוך כדי תנועה, שיש פה דבר גדול. הם היו אומרים, Your Majesty, נכון? Your Majesty זה הוד מלכותו, זה לא סתם. זה הכל מהתנ"ך ומהקבלה. ויתנו עליו הוד מלכות, על שלמה. כן, הם העתיקו הרבה מושגים וסגנון וגינונים ועניינים, אבל נשאר בידם הקליפה, והקדושה עוזבת אותם לאט לאט, כי הקדוש ברוך הוא, מה לעשות, מחזיר שכינתו לציון. אנחנו נראה את זה עוד 20 שנה, זה יהיה בולט, כן? הם יבואו כאן לקבל עצות והדרכה, בריטניה, ארצות הברית, אפרופו אירופה ובריטניה שמתייבשות, והנהרות שם שזה, והחום שם, והיובש, וכל מה שקורה שם, והאנרגיה שהן בנויות בכלל על רוסיה, שכבר עושה להם סנקציות בחזרה,
בתחום האנרגיה, והחשמל שמתייקר שם, ועוד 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 עניינים, הם חוזרים לפחם אפילו, שמעתי חלק מהמקרים. יש פה הרבה נושאים, ככה אני רק מתחיל אותם, טיוטות, לבדיקה ולעיבוד ראשוני ושני ושלישי, ואתם תראו את הדברים, הם נפלאים מאוד. סתם ככה, זה שהיא נפטרה בגיל 70, ויש לנו יהושבע גם, יש לנו, בכל אופן תתמקדו בעניין של י"ז באלול שבוע הבא, זה מה שנקרא שבירת המלכים, שהקדוש ברוך הוא היה בונה עולמות ומחריבן, או שבירת המלכים, שבירת המלכים, וימלוך בלע בן באור ושם עירו דין הווה, וימות בעלה, וימלוך תחתיו, יובב בן זרח מבוצרה. זה לא סיפור נחמד בכלל, אלא הכל קבלה שם. לא הכל, כמעט הכל. אין בזה כמעט פשט. יש לו פשט לסיפור הזה. יש לו בלשם, תהיינו בלשם הקדוש, יש לו פשט. כן? עשיתי לזה פעם ראשי תיבות. ביחה ששווה, בלה, יובב, אחר כך חושם מארץ התימני, הדד בן בדד המקד מדיין בשדה מואב, סמלה ממסריקה, שאול מרחובות הנהר, שהוא נתן את ההערה לשאול מלך ישראל. כל הדברים האלה, פיזרנו אותם פה בשנתיים, אפשר לקבץ אותם. ששמונת מלכי אדום מלכו לפני מלך מלך לבני ישראל, ואז מלכנו אנחנו, שאול ישבוש את דוד שלמה רחבעם אביה מסע ושפט יהורם, בימי יהורם קרסנו, ואז נאמר, וימליכו עליהם מלך, אז תפשע אדום בעת ההיא, אז תפשע לבנה, הלבנה, הלבנה זה המלכות 30 יום, הכל פה קודים מאוד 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 מרוכזים. והמלכות מאז לא חזרה לנו באמת, חזרה לנו בקטנה, אבל לא בגדולה. אנחנו עתידים לקבל אותה בגדולה בשנים הקרובות, בעזרת השם. אנחנו יכולים להאיץ את זה בהתנהגותנו, או לעכב את זה, אבל זה יבוא בטוח, כי זה תוכנית עולמית. כדאי לנו להריץ את זה כדי שזה יהיה ביותר וחסד ברחמים בעזרת השם. על כל פנים תהיינו גם בפסוק ארץ הברית, יחזקאל למד פסוק ה', מאוד מעניין. אפשר לעיין גם בעניין של יוני נתניהו, שם שהוא נפל גם בגיל 30 באנטבה, ועוד כמה עניינים של 30, המלכות נקנית ב-30, והוא שם הסנדק שלו, נכון שם? יוהן פיטרסון, שהוא מנהיג הגדוד העברי הראשון, שזה היה כקצין בריטי, העביר את לימד את היהודים איך לבצע את זה. ובברית של יוני נתניהו שם, הוא הביא מתנה, גביע כסף, תעיינו שם, יש יוטיוב של ביבי נתניהו על זה. בכלל גביע כסף עם יונתן פולארד, ועם כמה עניינים שחוזרים על עצמם, זה גם עוד סוגיה, עוד קודים, כמה וכמה קודים של בנימין, של משיח בן יוסף. ממש פשוט התפעלתי ככה לראות את ושמעתי פתאום במבזק שהיא נפטרה, אז אמרתי בואו נגיד כמה מילים. כולם מדברים על זה, אז בואו גם אנחנו נדבר ככה, דברים של קצת של תנ"ך, קצת של נצח, קצת של היבטים עמוקים, של השורשים של העולם. חוץ מזה, חוץ מהדברים הפוליטיים החדשותיים הרגילים, אני ככה אמרתי את זה בשלוף, תמשיכו לפתח את זה, זה כדאי להתבונן באלול הזה. להתבונן בהסכם הגרעין עם איראן, כן יהיה, לא יהיה, הולכים להיות מלא דברים מעניינים, אבל זה לא רציני להגיד שיהיו דברים מעניינים ולא יהיה משעמם, נו אז מה? הרציני הוא להגיד שאנחנו יכולים לזרז בזריקת זירוז עם הפידורל את הגאולה במעשינו הטובים, או לעכב אותה ולסבך אותה במעשינו הפחות טובים. זה כל מה שרציתי לומר, אחרי הכל זה חודש התשובה והרחמים. אפשר להרחיב פה 3-4 שעות, אבל ככה, חומר להתחלתי, תמשיכו איתו, ותראו שזה, יש פה אפילו ספר שלם של הרב ציון דוד סיבוני על סוד ה-70 ועוד ועוד. 70 פעמים המילה 70 בתנ"ך מופיעה, היינו בישעיה כ"ג ונשכחת צור 70 שנה. צור זה מילת קוד. אם זה בוו, אז העיר צור. אבל אם זה בלי וו, כמו שכתוב בלקוט שמעוני, במשנה, זה תרבות המערב שהיא פרחה מאוד, ומאז שמדינת ישראל קמה, היא רק בירידה. כלומר, הנצרות עם תרבות המערב ביחד, בגסיסה מטורפת, עכשיו זה ממש רואים את זה, ונשכחת צור 70 שנה, כי מלך אחד,
יהיה לצור כשירת הזונה. ציטטתי מישעיהו, וההסבר הפשוט הוא במסכת סנהדרין דף צדיק ט עמוד א', נכון? שאמר רבי רבי אלעזר בן עזריה, הוא סיפור שלם מי זה רבי אלעזר בן עזריה. בן 18 הוא היה נראה כמו בן 70, הרי אני כבן 70 שנה, כי הוא היה גלגול של שמואל הנביא שחי כמניין בן 52 פלוס 18 70, והוא בעצמו, כולם מכירים את האגדה שהוא אומר, הרי אני כבן 70 שנה, אבל הפואנטה חסרה. קפוץ למסכת סנהדרין דף צדיק ט, הוא אומר שם כמה זמן ימי משיח? 70 שנה. את זה אמרנו שמדינת ישראל הייתה בת 70. כי מלך אחד, מלך מיוחד, זה מלך המשיח, יהיה לצור תרבות המערב, שהשפיץ שלה זה בריטניה, במקביל היא תקרוס. יש פה רמזים טקסיים וגם מעשיים, משבר אנרגיה, משבר החשמל, משבר ים של משברים שם, משבר האקלים, מה לא, איזה משבר לא, הכל, הכל, הכל מכל כל. אז נסתפק בזה, בעזרת השם תהיה לעם ישראל מלכות. זה לא שאנחנו עכשיו שמחים או עצובים. אנחנו מנסים להתבונן במעשה השם, איך הוא מזיז את ההיסטוריה ומסדר אותה, לא רק בשפת העיתונות, אלא גם בשפת התנ"ך, בשפת הפנימיות, בשפת הקבלה. ונגענו בקצה של קצה של קצה, עוד לא התחלנו אפילו. בהצלחה בעזרת השם, שנזכה בעזרת השם לראות ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. ובמלכותו יתברך, שאנחנו עוד הולכים להמליך אותו עוד 20 וכמה ימים, כן? עוד 20, עוד 18 יום. מאוד מעניין. את הקדוש ברוך הוא יתברך שמו. זה המלך. זאת המלכות. משם נאצלו כל סוגי המלכויות, והפסאודו מלכויות, אם זה נבוכדנצר, ואם זה אחשוורוש, ואם זה מה שאתם רוצים, בקטנה, כאשר הוא המלך הגדול שמחזיר את השכינה לציון, בעזרת השם. זהו.